אסור לך לחשוב כשאת כל כך עייפה. צי לטיול לעוזריך, רחוקה מהבית, בשביל לחזור נמחק. הולכת על חבל דק, הלילות ארוכים בלי לדעת למה. בורחת ואין רודף עד מחר. עוד מעט ילד רץ אלייך, מחבק נקיף את הפארק, רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים רצים ברחוב, היינו פה כבר קודם בתפקיד הפוך. הליכה מהירה בין הגפנים, בין ענבי הכרם, שואלים מחבלים מייללים. זאת אומרת, זקוקים לעוד תרומות באמת בשביל למצוא עוד כיסא גלגלים. כמה עולה כלבים שיש לנו? בין 4,000.